התורה הקדושה אומרת לנו בפרשת השבוע כי תקנה עבד עברי, 6 שנים יעבוד ובשביעי יצא לחופשי חינם. אם נסתכל ונתעמק בכל העניין של עבד עברי, נראה פלא גדול. יהודי גנב כסף לחבר שלו. אין לו איך להחזיר את הגניבה. מה עושים? לוקחים אותו ומוכרים אותו לעבד. כמה זמן הוא יהיה עבד? 6 שנים. בשנה השביעית הוא יוצא לחופשי חינם אין כסף. האדם הזה בעל הבית לוקח אותו ומחתן אותו אם הוא רוצה עם שפחה כנענית. נולדים ילדים, הילדים לא נקראים ילדים שלו, מתי שהוא יוצא לחירות הם לא יוצאים איתו לחירות, אלא הם ממשיכים להיות עבדים כנעניים לעולם. צריך לשאול, התורה הקדושה היא תורה של חסד, קדוש ברוך הוא רחמים גדולים. איפה הרחמים? האדם הזה גנב כסף, נמכר לעבד, השפלה גדולה 6 שנים הוא עבד, ואחרי כן נותנים לו, מורידים אותו לשפלות להתחתן עם שפחה גויה, נולדים ילדים, הילדים הם עבדים לעולם, מנותקים ממנו, הוא יוצא, יכול ללכת להיות איש עשיר, הילדים שלו עבדים אצל האדם הזה לנצח נצחים, עבדים כנעניים לנצח נצחים. איפה הרחמים? התורה הקדושה היא תורה של חסד, תורה של רחמים. איפה הרחמים בעבד עברי? אלא מה אנחנו רואים פה? יסוד גדול. אתה גנבת לחבר שלך כסף, לא ריחמת עליו. איבדת בלב שלך את הרחמים לשני. לקחת מהשני דבר שלא שלך ולא ריחמת עליו. איבדת את מידת הרחמים, התורה מאבדת את הרחמים עליך. אז תלמד שדבר שהוא שלך, בן שלך, דבר שיוצא ממך, הוא הולך ואתה מאבד אותו והוא עבד לעולם. האדם צריך לדעת את הערך של הדבר ששייך לחברו. אם אתה לא מעריך דבר ששייך לחברך, אז גם התורה לא מעריכה את הדבר ששייך לך. אתה לקחת בלי להעריך, בלי לחשוב, חברך עבד על זה, חברך תרח על זה, חברך השיג את זה בעמל, בתורך, לקחת לו את זה, הקדוש ברוך הוא לוקח את הילד שלך והוא עבד לעולם. אדם צריך מאוד להיזהר בדברים של בן אדם לחברו. הדברים של בן אדם לחברו הם דברים רגישים ביותר. האדם מאבד במרוצת החיים את הרגש לדברים של החבר שלו. הדברים של החבר שלך, אם אתה מזיק להם, אז תדע שגם התורה לא חסה עליך, וגם התורה תתנהג איתך בדרך שאדם מודד, מודדים לו. איך שאדם מתנהג, ככה מתנהגים איתו. אתה התנהגת בצורה בזויה, ככה התורה הקדושה מחזירה לך שזה ההתנהגות איתך. הקדוש ברוך הוא ירחם על כולנו שנזכה לגאולה ולישועה בקרוב. התורה הקדושה אומרת לנו, משפט וצדקה ביעקב. מה הפירוש משפט וצדקה ביעקב? אומרים רבותינו הקדושים, מתי שיש לאדם דין תורה, והוא הולך לדין תורה, והדיין למעשה טעה, חייב אותו בצורה שהוא לא חייב, ואדם יודע שהוא לא חייב, אבל הדיין חייב אותו, האדם צריך לדעת יסוד גדול. הקדוש ברוך הוא חייב להחזיר לאדם את מה שהדיין טעה וחייב אותו. משפט, אם עשו איתך משפט, והמשפט בדין תורה לא היה טוב, והדיין טעה, אז הקדוש ברוך הוא וצדקה, הקדוש ברוך הוא מחזיר לך את זה מיד בתורה צדקה, מה שהדיין טעה והטעה וגרם לך נזק כספי, הקדוש ברוך הוא מחויב להחזיר לך את מה שהדיין טעה וחייב אותך, מה שלא היית חייב. אבל אם הלכת למשפט, לא בדין תורה, וחייבו אותך ובאמת אתה לא חייב, אז זה כבר עניין אחר. זה הקדוש ברוך הוא, אין לו מחויבות להחזיר לך את מה שלקחו לך. לכן אדם שיש לו בעיה, ירוץ לדין תורה. גם אם בדין תורה היה טעות, גם אם בדין תורה היה דבר שהוא לא דבר נכון ולא דבר אמיתי, וחייבו אותו סתם ונתנו לו סתם חוב שלא היה צריך להיות חייב, הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו יחזיר לך את מה שלקחו לך. לכן כל עניין שיש דין תורה, תרוץ לדין תורה. כי בדין תורה גם אם טועים, אתה תקבל את זה. הקדוש ברוך הוא מבטיח שיחזיר לך את זה מיד. בית משפט זה עניין אחר. בבית דין, גם אם יש טעות, הקדוש ברוך הוא מחזיר לאדם את מה שהדיין טען וחייב אותו. התורה הקדושה אומרת לנו בפרשת השבוע, וכי יכה איש את עין עבדו, לחופשי ישלחנו תחת עינו, ואם שן עבדו או שן עמתו יפיל, לחופשי ישלחנו. זה שתי פסוקים שהתורה אומרת לנו, אם אדם מכה את העין של העבד שלו, משחרר אותו לחופשי. או אם ניקה את השן של העבד שלו, משלח אותו לחופשי. אולי אפשר לדקדק ולומר, אדם שרוצה לצאת לחופשי, לנצח את היצרים שלו, להכניע את היצרים שלו,
ולצאת לחופשי מהיצר הרע ולעלות למדרגה גדולה ביותר, יש שתי דרכים לשבור ולנצח את היצר הרע. או לשבור את התאווה של העין ולשבור את התאווה של השן, את התאווה של הראייה ואת התאווה של האכילה. מתי שאדם שולט על תאוות הראייה והוא נזהר מה שהוא רואה, והוא רואה רק דברים קדושים ולא חס ושלום מקלקל את העיניים שלו בדברים טמאים, וכך באכילה, הוא שומר על האכילה שלו לאכול רק דברים שהתורה הקדושה מתירה לנו ובצורה שהתורה הקדושה מתירה לנו, והוא מכניע את האכילה, את התאווה של האכילה, אז יוצא לחופשי, מכניע את היצר הרע, והוא שולט על עצמו ולא היצרים שולטים עליו. זה המעלה הגדולה ביותר של האדם, ששולט על העין, על התאווה של העיניים ועל התאווה של השן. ברית המאור וברית הלשון, הברית של העין והברית של הפה, זה ברית אחת. אם אדם שומר על שתי הבריתות האלה שהן ברית אחת, הוא לחופשי יוצא, עולה ומתעלה וזוכה למעלות ומדרגות גבוהות ביותר. מובא בפרשת השבוע, ועבדתם את השם אלוקיכם ובירך את לחמך ואת ממך. צריך להקשות חושייה, מדוע הפסוק מתחיל בלשון רבים ועבדתם את השם אלוקיכם, וממשיך ביחיד וברך את לחמך ואת ממך. הרי כל דבר בתורה הקדושה מדוקדק מאוד, מדוע מתחיל ברבים ועבדתם מלשון רבים ומסיים וברך את לחמך בלשון יחיד? אלא אולי אפשר לפרש ולומר, אדם נמצא ברוב עם, מקיים מצוות, עושה מעשים טובים ברבים, הוא צריך לדעת זה שהוא עושה ברבים, הקדוש ברוך הוא ייתן לו שכר גם ביחיד על מה שהוא עשה. לא רק עכשיו שרואים ברבים קיים, הקדוש ברוך הוא רואה כמה כל אחד עשה עם הרבים ונותן ומדקדק איתו ליחיד, ונותן לו בצורה ביחידות את הברכה ואת השפע גם בצורה יחידה. אדם כמה שברבים נתן את כוחו, השם יפרע בו ביחיד בפיראון טוב ובישועה ובהצלחה גדולה. לכן אדם צריך לדעת, גם אם הוא עושה בדברים עם הכלל והוא לא נראה מה שהוא עשה וזה מוסתר בפני כל האנשים, הקדוש ברוך הוא יפרע לו וייתן לו שפע גדול ביחיד והצלחה מרובה. מובא בפרשת השבוע, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אומר הזוהר הקדוש, אל תקרא משפטים אלא גלגולים. אלה הגלגולים אשר תשים לפניהם. שואלים כל המפרשים, מה הקשר בין אלה המשפטים לאלה הגלגולים? אלא צריך לבאר ולומר, לפעמים קורה לאדם צרה, שאדם יושב ואומר, לא מגיע לי הצרה הזאת, לא מגיע לי הבעיה הזאת, למה הקדוש ברוך הוא מביא לי את הצרה הזו? פתאום נופל על האדם צרה, משפט, דבר שהוא יודע שהוא לא אשם, והוא עומד ומתמודד עם דבר שהוא לא קשור אליו ולא שייך אליו, ואין לו אף אשמה בדבר הזה. אז אומר רבי שמעון ברוך הוא, ואלה המשפטים, אם נפל אליך משפט או צרה או בעיה, אז תדע שאתה לא חייב להיות שזה קרה בדור הזה, בגלגול הזה, הדבר שנגרם לך הצרה והנזק הזה. אלא זה בא מגלגול קודם, ואתה משלם דבר של גלגול קודם, וכל מה שקורה לך עכשיו זה רק תיקון של גלגול קודם. יש איזה סיפור שרבותינו הקדושים מספרים לנו, שהיה איזה אדם שהיה סוחר בסוסים. והסוסים שלו היו הולכים והיו מעבירים סחורה ממקום למקום. סוסים וחמורים היו מעבירים סחורה ממקום למקום. והיה לו סוס שהיה עובד קשה מאוד מאוד. והיה הולך וכבר היה מבוגר, בקושי היה אוכל, והיה עובד קשה מאוד. יום אחד אותו אדם נכנס למשרד שלו והתחיל ללכת ולעבור על כל הפתקים של החובות שאנשים היו חייבים לו כסף. והוא הגיע לאיזה פתק של איזה אדם שלפני הרבה זמן, הרבה שנים היה חייב לו כסף. הוא אמר, האיש הזה כבר נפטר, מה אני צריך לשמור את החוב הזה? אני מוכל לו, אפילו שהוא נפטר, לא שילם לי, אני מוכל לו. איך שהוא אמר מוכל לו וקרא את הנייר, אותו סוס שהיה לו בחוץ נפל באמת. אותו אדם הלך לרב וסיפר את זה לרב. אמר לרב, הרב תראה, היה לי סוס, היה עובד חזק מאוד, קשה מאוד, היה הסוס הטוב ביותר שמוביל סחורה. וביום שעמדתי ומחלתי לאדם שהיה חייב לי כסף וקראתי את החוב, באותו רגע נפל הסוס למת. מה זה? אמר לו הרב, תדע, אותו אדם היה חייב לך כסף, הוא עלה לעולם האמת, ובעולם האמת אמרו איך תחזיר את החוב, איך תחזיר את החוב, חזר בגלגול בתוך סוס
לעבוד קשה, להשלים לך ולשלם לך את הכסף. מתי שמחלת לו, הוא גמר את התיקון. בחיים אדם שחייב לאדם דבר, יתגלגל ויחזיר לאדם את הדבר. מתי שאדם רואה שבחיים שלו פתאום נופל לו צרה, בעיה, הוא צריך לדעת. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, אל תקרא משפטים אלא גלגולים. זה גלגול שאדם עומד ומתקן את מה שהוא חייב מגלגול קודם, צרה, דבר שהוא עשה בגלגול קודם, הוא עומד ומתקן אותו. לכן אדם צריך לקבל כל מה שהשם נותן לו בשמחה, כי הוא פורע חוב מדורי דורות, הוא פורע חוב שהוא היה צריך לפרוע אותו. ואדם צריך להיזהר שלא להשאיר רבב ולנקות ולתקן כל דבר שיש בו. רבב לא טוב, שלא יישאר אף עניין על החיים שלו, על הנשמה שלו, כי על כל דבר יביא אלוקים במשפט. מובא בפרשת השבוע, כי תצא אש ומצאה קוצים ונאכל גדיש או הקמה או השדה, שלם ישלם המבאר את הבערה. אולי אפשר לדקדק ולומר, כי תצא אש. הלשון הוא כי תצא אש, הפירוש יצא, לא יודעים מאיפה יצא. אפשר לבאר את זה על פי דברי רבותינו, שהאש זה נקרא המחלוקת. תמיד שמתחיל מחלוקת, לא יודעים מי הדליק את האש. פתאום יש מריבה גדולה. אנשים חושבים מי הדליק את המריבה, מי הדליק את האש. האנשים שבדרך כלל מדליקים את הבערה, את האש, הם מדליקים את המחלוקת ובורחים ולא נשארים. הם מדליקים, יש זה טבע של אנשים, להדליק מחלוקות ולברוח ולא להישאר, שלא יתפסו שהם עשו את המחלוקת. אז התורה הקדושה אומרת, כי תצא אש, פתאום יש מחלוקת, יש מריבה. אנחנו לא יודעים מי עשה את המריבה. הוא מצא קוצים ונשרפים באש הזאת, קוצים וגדיש והקמה, והכל נשרף. המחלוקת מבארת ומחלה את הכל. התורה הקדושה מבטיחה ואומרת, שלם המבאר, שלם ישלם המבאר את הבערה. זה שהדליק את האש, אפילו שלא יודעים מזה, אפילו שהוא מתחבא ולא יודעים שהוא ידליק את האש, הוא ישלם בסוף את מה שהוא עשה. כל האנשים שמדליקים מחלוקות ובורחים וחושבים שלא ימצאו אותם ולא יתפסו אותם ולא ידעו שהם עשו את המחלוקת ולא ידעו שהם ידליקו את כל האש, בסוף שלם ישלם המבאר את הבערה. זה שידליק את המחלוקת, את האש, הוא בסוף ישלם על הכל. וכך רואים, פתאום נופלים על אנשים צרות ובעיות ודברים קשים וחורבנות ואסונות קשים ביותר, ולא מבינים למה. למה? הם הדליקו פעם מחלוקת גדולה, הם הדליקו פעם אש גדולה ולא ידעו שזה הם. הקדוש ברוך הוא מסובב את הכל, עילת העילות וסיבת הסיבות, מסובב את הכל, ובסוף הם משלמים על האש שהדליקו. התורה הקדושה אומרת לנו בפרשת השבוע, כי תצא אש ומצא קוצים ונדלק הגדיש. אפשר לדקדק ולומר, כי תצא אש. אש זה מחלוקת. מתי שהמחלוקת יוצאת, אפילו שהיא נראית קטנה ביותר, האדם אומר לעצמו, הרי זה מחלוקת קטנה, למה להתעסק בזה, למה להתערב בזה, נשאיר את זה, זה ייגמר לבד, זה ישתתק לבד. לא, אדם צריך לדעת, הניצוץ הקטן של האש שמתחיל, זה מתחיל, ואז בדרך באים כל מיני קוצים, אנשים לא טובים שמלבים את המחלוקת, ואפילו שבתחילה היא נראית מחלוקת קטנה ודבר שלא צריך כל כך להתייחס לזה. אבל המחלוקת שיוצאת ומתחילה, היא בדרך מוצאת קוצים, אנשים לא טובים, והם מגרים ומלבים את המחלוקת עד שנדלק הגדיש, עד שהדברים העיקריים והחשובים נשרפים ונכחדים ומתקלקלים. לכן מתי שאדם רואה שהתחיל מחלוקת קטנה בבית, עם המשפחה, עם השותף, עם החבר, תעצור מיד את המחלוקת, תעצור מיד את האש של המחלוקת, אפילו שזה נראה אש קטנה ביותר. כי האש הזאת היא תמצא בדרך קוצים, אנשים שילבו אותה, ובסוף זה ידליק את הגדיש, את הדברים העיקריים והבסיסיים בחיים שלך, ויעשה נזק גדול ביותר. לכן אש המחלוקת, מכבים אותה ברגע שנדלקת. לא נותנים לוויכוח להמשיך, לא נותנים לוויכוח להישאר רגע אחד, לא נותנים למחלוקת להישאר, מיד עוצרים שלא ימצא קוצים, ואז העיקר הגדיש יישרף חס ושלום לאדם. בעזרת השם, בזכות הדברי תורה הקדושים האלה, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו שמחה והצלחה וסייעת הדשמיה הגדולה. אנחנו מוצאים בפרשת השבוע, אם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני ואת אשתי ואת בניי, לא יצא חופשי, וגישו אדוניו אל האלוקים, וגישו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע. ורש"י במקום אומר, ומה ראה אוזן להירצה מכל שאר איברים שבגוף,
אמר רבי יוחנן בן זכאי, אוזן זאת ששמע על הר סיני לא תגנוב, והלך וגנב תרצה. רבי שמעון היה דורש, מקרא זה כמין חומר, מה נשתנו דלת ומזוזה מכל כלים שבבית? אמר הקדוש ברוך הוא, דלת ומזוזה שהיו עדים במצרים שפסחתי על המשקוף ועל שתי המזוזות, ואמרתי כלי בני ישראל עבדים, עבדי הם ולא עבדים לעבדים, והלך זה וקנה אדון לעצמו, ירצה בפניהם. זה הגמרא בקידושין כף ב'. צריך להבין את הדברים. האדם הזה גנב כסף, לא היה לו לשלם את הכסף שהוא גנב. מכרו אותו לעבד עברי, 6 שנים. ב6 שנים האלה האדון שלו יכול לחתן אותו עם שפחה כנענית. האדון שלו חיתן אותו עם שפחה כנענית. נולדו לו ילדים. נגמר ה6 שנים, העבד העברי יכול לצאת לחירות. הוא בא לבעל הבית שלו ואומר, אני לא רוצה לצאת לחירות. אהבתי את אשתי, אהבתי את ילדיי, אני אוהב את אדוני, אני לא רוצה לצאת לחירות, אני רוצה להישאר עבד. מה האדון שלו עושה? לוקח אותו למזוזה, למשקוף של הדלת, ורוצע את האוזן שלו במרצע. ואומר, אוזן זו שלא שמע בהר סיני, כי לי בני ישראל עבדים, תרצה. כך התורה הקדושה אומרת לנו על עבד שלא רוצה לצאת אחרי 6 שנים עבד עברי. צריך להקשות, ושואלים המפרשים, למה דווקא רוצים את האוזן שלו במרצע על הדלת? למה לא במקום אחר? למה דווקא במשקוף? ולמה דווקא במרצע? למה לא במשהו אחר? אז אפשר לבאר ולומר כך, מרצע במספר זה 400, וידוע שבני ישראל היו צריכים להיות עבדים בארץ מצרים 400 שנה. זה מה שאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה. אם כך, מרצע מסמן 400 שנה שבני ישראל היו צריכים להיות משעובדים בארץ מצרים. בסוף הם קיצרו את השעבוד על ידי אומס וקושי השעבוד שהיה מתומצת ב-210 שנים, אבל הקושי והעבודה הקשה של 210 שנים זה היה כמו 400 שנה. ולמה דווקא על המזוזה? ידוע שמתי שבני ישראל עמדו לצאת ממצרים במכת בכורות, היה רינונים. ומה הרינונים היו כל הזמן בארץ מצרים? שאם על בני ישראל שלטו על הגוף של היהודים שיעבדו ויהיו עבדים, ודאי שגם על הנשים של עם ישראל שלטו, והמצרים עשו בהם כראות נפשם, מה שחשבו עשו בנשים של עם ישראל. והתורה הקדושה מעידה ואומרת, כולך יפה תמתי מומן בך, שכל עם ישראל היו קדושים וטהורים, שכל עם ישראל, כל בנות ישראל היו כשרות, וכל בנות ישראל היו טהורות. והקדוש ברוך הוא שם את שמו על עם ישראל. וכך התורה הקדושה אומרת למשפחת החנוכי, מה זה החנוכי? וכל השמות י' בהתחלה והי בסוף. הקדוש ברוך הוא שם את שמו, עדות ביוסף שמו, הקדוש ברוך הוא שם את שם השם על כל השמות של השבטים, חנוכי. למה חנוכים מלשון י' בהתחלה והי בסוף י' ה', שם השם על כל שבטי ישראל, שאף אחת לא קלקלה ואף אחת לא תימה את עצמה עם מצרי. אחת הייתה ופרסמה הכתוב שמית בדוברי שהיא חטאה עם מצרי, אבל כל בנות ישראל היו כולם קדושות וטהורות, ואף אחת לא חטתה ואף אחת לא תימה את עצמה. ואיפה היה הראיה? במכת בכורות. מכת בכורות הקדוש ברוך הוא עבר מדלת לדלת. לדלת שהיה בו מישהו שנולד ממצרי, המלאך היה הורג אותו. והמלאך עבר מדלת לדלת, ממשקוף למשקוף, ואף אחד מעם ישראל לא מת, כי כולם היו קדושים וכולם היו טהורים. מכת בכורות ששמו את הדם על הדלתות, על המשקוף, זה היה סימן שכל בנות ישראל קדושות וטהורות, ואף אחת לא זינתה ואף אחת לא קלקלה, ואף אחד לא קלקלה את דרכה בארץ מצרים, אפילו שהיו שם 210 שנים, והיו בקושי גדול, והיו בשעבוד גדול, והיו בצרות גדולות, בנות ישראל נשארו קדושות וטהורות ונאמנות וישרות והגונות, והלכו בדרך השם הגדולה והטובה. אם כך,
בני ישראל, המשקוף מסמן על הקדושה והטהרה של בני ישראל, ופה האדם הזה מוכן לוותר על עם ישראל ולחיות עם שפחה כנענית, רק כי נוח לו, רק כי טוב לו, רק כי יש לו נוחות, מלא זה שמכרו אותו לעבד, זה היה חייב. אבל אחרי ששנים זכותו לצאת וללכת לחיות חיים פרטיים של עצמו, והוא מעדיף לחיות עם גויה, מעדיף לחיות עם שפחה כנענית. אז התורה הקדושה מזכירה לו על המרצע שזה 400 שנה, ועל המשקוף שזה מסמן את מכת בכורות שבני ישראל היו קדושים וטהורים, שהנה בני ישראל במצרים 400 שנה או 210 שנים שמעו על עצמם בקדושה או בטהרה, ולא תימו את עצמם ולא הלכו עם גויות וגויות ויהודים לא, וגויים לא הלכו עם גויות. והנה אתה פה מוכן ללכת ולהידרדר, לחיות עם גויה, לחיות עם שפחה כנענית, רק בגלל שזה נוח לך וטוב לך, לכן רוצים את אוזנו במרצע, ואומרים לו, מרצע שזה 400 שנה, על הדלת, שהדלת מסמנת את הדלת של יציאת מצרים, של מכת בכורות, שכולם שמו את הדם על הדלת. והתורה הקדושה מסמנת ואומרת, אתה לא שמעת בהר סיני כי לי בני ישראל עבדים, אתה מזלזל במה שאבותיך שמרו בארץ מצרים, שלא חטאו, שלא ידרדרו, שלא ירדו לדרכים נמוכות ושמעו על עצמם בקדושה ובטהרה. לכן דווקא רוצים את אוזנו במרצע שזה 400 שנה, ועל פתח הדלת שזה מסמן על הדלתות של בני ישראל במצרים, שהם היו הסמל של הפחת שלא זינתה ולא קלקלה. ולכן כך התורה הקדושה מצווה אותנו. היא רצון שהקדוש ברוך הוא יושיע את כולנו שנזכה לגאולה ולישועה ולהצלחה ולסייעתא דשמיא הגדולה. לכל האהובים והחביבים, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ישועה ושמחה, הצלחה וסייעתא דשמיא הגדולה. אנחנו מוצאים בפרשת השבוע, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה עבד עברי. התורה הקדושה באה ואומרת לנו את כל הדינים שאדם שקונה עבד עברי, באמת אפשר לבאר ולומר. אנחנו מוצאים בתפילה של ראש השנה ויום כיפור, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אם כבנים, אם כעבדים. אנחנו עומדים ומתפללים ומבקשים מהקדוש ברוך הוא, אם כבנים, אם אנחנו כמו בנים שלך, תרחם עלינו כרחם אב על בנים. ואם כעבדים, אם אנחנו כמו עבדים שלך, תתנהג איתנו כמו עבדים. כמו אדם שמתנהג עם העבד שלו. אם כך צריך להקשות, מדוע אנחנו אומרים אם כעבדים? נבוא ונאמר רק אם כבנים. נזכיר רק כבנים, כי תמיד אבא מרחם על הבן שלו רחמנות גדולה. מדוע צריכים להזכיר אם כעבדים? מה נותן לנו זה שאנחנו מזכירים אם כעבדים? אלא אולי אפשר לבאר ולומר יסוד גדול. הקדוש ברוך הוא שומר את התורה ואת המצוות, וכך התורה הקדושה אומרת, ושמרתם את משפטיי ואת חוקותיי. את החוקים שהקדוש ברוך הוא שומר ואת המשפטים שהקדוש ברוך הוא שומר, גם אתם תשמרו. הקדוש ברוך הוא לא כמו מלך שמצווה את העם שלו חוקים ומשפטים והוא לא מקיים אותם, אלא הקדוש ברוך הוא את החוקים ואת המשפטים שהוא ציווה את עם ישראל, הוא הראשון שמקיים את החוקים ואת המשפטים האלו. הקדוש ברוך הוא לא ציווה אותנו דינים, חוקים ומשפטים שהוא לא מקיים אותם. הוא ראשון מקיים את החוקים ואת המשפטים, ואת החוקים והמשפטים שהוא ציווה אותנו, הוא מקיים אותם. אם כך, מה התורה הקדושה אומרת לנו על עבד עברי? התורה הקדושה אומרת לנו על עבד עברי כך, אדם שקונה עבד עברי, אז העבד עובד אותו, אבל אומרת הגמרא, כל הקונה עבד כמו שקנה אדון לעצמו. מה הפירוש כמו שקנה אדון לעצמו? אומרת הגמרא, אם יש לו קרית אחת, הוא צריך לתת לעבד לישון בקרית הזו. מה שהוא אוכל, הוא צריך לתת לעבד. הוא צריך לכבד את העבד כבוד גדול. הוא לא יכול לזלזל בעבד עברי, כי הוא אח שלו, הוא יהודי. הוא לא יכול לזלזל בו אף זלזול. צריך לדאוג לו וחי מח. מה שיש לך, אתה צריך לתת לו. אתה צריך לדאוג לעבד שלא יחסר לו כלום, אתה צריך לעזור לו עזרה גדולה ביותר, ולהתנהג איתו בצורה של רחמנות גדולה. אם כך, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא בראש השנה ויום כיפור, אם כבנים, אם אנחנו כבנים, אז הקדוש ברוך הוא תתנהג איתנו כמו בנים. אבל אם אנחנו כמו עבדים, אז תתנהג איתנו כמו עבדים, כמו שבפרשת השבוע ציוות אותנו כי תקנה עבד עברי. שש שנים יעבוד, ואתה צריך למסור נפש, לתת לו כל מה שיש לך. אם יש לך קרית אחת לתת לו, אם יש לך כל דבר לתת לו, הוא ראשון לפניך, אז ככה גם אתה הקדוש ברוך הוא, אתה צריך להתנהג איתנו כמו עבד עברי. לכן אנחנו אומרים, אם כבנים, טוב, אבל אם כעבדים,
תרחם עלינו כמו שמרחמים על עבדים, כמו שההלכה מצווה להתנהג עם העבדים. אבל יש זמנים שהקדוש ברוך הוא גם נמצא בצער, כמו שאומר דוד המלך, ערב ערוב עבדך לטוב, אל ישקוני זדים. עיני כולו לישועתך ולאמרתך צדקך. כך אומר דוד המלך בתהילים. אומרים על זה המפרשים, שלפעמים הקדוש ברוך הוא נמצא בצער. ואם הקדוש ברוך הוא נמצא בצער, בעל הבית נמצא בצער, אז הוא לא יכול שהוא בצער והוא יתנהג טוב עם האדון שלו, כי הוא נמצא בצער. הוא אין לו, הוא קשה לו, הוא נמצא בצער. אז איך הוא יתנהג עם העבד שלו בשמחה ובטוב לב? הוא עצמו נמצא בצער, אז איך הוא יתנהג עם העבד שלו בשמחה גדולה? אלא הרוב עבדיך לטוב, הקדוש ברוך הוא, העבד שלך, אתה ערב עליו, אז אתה תהיה בטוב, בשמחה. ואם תהיה בשמחה, אז גם העבד שלך יצטרך להיות בשמחה. זה מה שדוד המלך מבקש בתהילים מהקדוש ברוך הוא. אם כך, אדם צריך לדעת יסוד גדול, שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, אם אנחנו כבנים, השם תרחם עלינו כבנים. ואם אנחנו כעבדים, קדוש ברוך הוא תתנהג איתנו כמו עבד עברי, שעבד עברי האדון שלו חייב לדאוג לו, חייב לעזור לו, חייב לתת לו כל מה שהוא מבקש וכל מה שהוא צריך. אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא עצמו נמצא בצער, בגלל שעם ישראל הולכים בדרך השם, גלות השכינה וכל הדברים האלה. אז זה מה שדוד המלך מבקש מהקדוש ברוך הוא, ערב עבדך לטוב, הקדוש ברוך הוא, אתה, אנחנו עבדים שלך ואתה ערב עלינו, אז תהיה בטוב, תהיה בשמחה להשפיע עלינו שפע גדול, ככה שגם אנחנו נוכל להיות מושפעים, ושתוכל להשפיע עלינו כמו אדון שמשפיע על העבד שלו וצריך לדאוג לעבד שלו את הדאגות שצריך לדאוג לו. ירצון שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו גאולה וישועה, ונזכה לאור גדול ולהצלחה ולסייעתא דשמיא. בעזרת השם בשבת הבא עלינו לטובה, זה שבת שקלים, שבת של מחצית השקל. צריך להקשות קושייה גדולה, הרי כל דבר שבקדושה זה שלם, כל דבר של הקדוש ברוך הוא זה בשלמות. מדוע מחצית השקל? אנחנו נותנים חצי, מחצית השקל, למה לא שלם? הרי הכל, כל דבר שבקדושה זה דבר בשלמות, היינו גם צריכים לתת שקל שלם ולא מחצית השקל. אלא אולי אפשר לבאר ולומר יסוד גדול. אנחנו מוצאים שעשר דברים הקדוש ברוך הוא ברא בערב שבת בין השמשות. לפני כניסת שבת הקדוש ברוך הוא ברא עשר דברים. ואחד הדברים שהקדוש ברוך הוא ברא בערב שבת בין השמשות זה התולעת השני, התולעת שאיתה חתכו את האבנים של בית המקדש. הרי התורה הקדושה אומרת שבבית המקדש אסור שברזל יגעל באף דבר של בית המקדש, משום שברזל מביא מיטה לעולם ובית המקדש מביא חיים לעולם. אז היה אסור ברזל לשים בבית המקדש או לחתוך אבנים בברזל, ושלמה המלך התקשה איך לחתוך את האבנים של בית המקדש, ואז אמרו לו שיש תולעת, שהתולעת הזאת על איפה שהיא עוברת והולכת, זה נחצה לשתיים. הלך שלמה המלך להשמדי וכולי, כל הסיפור שרבותינו מספרים, ושלמה הביא את התולעת הזו, וכך חתכו את האבנים הגדולות של בית המקדש. אז התולעת הזאת נבראה ביום שישי בין השמשות לפני כניסת שבת. צריך להקשות ולומר מדוע נבראה ביום שישי לפני כניסת שבת, שהייתה נבראת בזמן שהקדוש ברוך הוא ברא את השקצים, את הרמסים, את התולעים, מדוע צריכה להיברות ביום שישי לפני כניסת שבת? אלא אולי אפשר לבאר ולומר יסוד גדול. ידוע מה שרבותינו הקדושים אומרים לנו, שמתי שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, שעה ראשונה הוא צבר אפרו. שעה ראשונה הקדוש ברוך הוא צבר את האפר שלו. שנייה נעשה גולם. שלישית נמתחו איבריו. רביעית נזרקה בו נשמה. חמישית עמד על רגליו. שישית קרא שמות. שביעית נזדבג לא חווה. שמינית עלו למטה שניהם וירדו ארבעה. תשיעית נצטווה שלא לאכול מן האילן. עשירית שרח, 11 נידון, 12 נטרד והלך לו. אז אם כך מה נמצא? שאדם הראשון כל הזמן שהיה בזמן איכותי וטוב זה היה 6 שעות. 6 שעות האלה, ואדם הראשון בזמן הזה קלקל והחריב ועשה חורבן גדול ביותר. אם כך, לפני שאדם הראשון חטא מעץ הדעת,
אז אדם הראשון היה צריך העולם להיבנות בשלמות, שלא יצטרך לא בית המקדש, לא חורבן בית המקדש. העולם היה צריך להיבנות בשלמות. אבל אחרי שאדם הראשון חטא ואכל מעץ הדעת, היה צריך את בית המקדש בשביל להקריב קורבנות. אם כך, מתי הקדוש ברוך הוא ברא את התולעת? לפני כניסת שבת, אחרי שאדם הראשון חטא ואכל מעץ הדעת. אם אדם הראשון לא היה חוטא ולא אוכל מעץ הדעת, לא היה צריך את התולעת. העולם היה שלם, העולם היה צריך להיות בשלמות, בלי בית המקדש, בלי המשכן, בלי התולעת שצריכה לחתוך את האבנים של בית המקדש. אם כך, מי השם בכל החורבן? חצי אדם הראשון באבון שהוא עשה, וחצי אדם בהמשך שהוא חטא ועשה עבירות ומעשים לא טובים. אם כך יובן, למה מביאים מחצית השקל? אנחנו רומזים ואומרים, גם אם חטאנו, אנחנו חטאנו חצי. אדם הראשון בחטא עץ הדעת גרם עוד חצי. לכן תמיד מחצית השקל היא חצי ולא שלם. החצי הראשון אדם הראשון עשה, החצי השני האדם עשה. ולכן מחצית השקל היא חצי ולא שלם. קדוש ברוך הוא יברך את כולנו ויושיע את כולנו שנזכה לישוע והצלחה. בפרשת השבוע, בפרשת משפטים, בסוף הפרשה, אנחנו מוצאים פלא גדול, שמשה רבנו עומד וקוראת ברית בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. וכך אומרת התורה הקדושה, וישלח את נערי בני ישראל, ויעלו עולות וזבחים, ויזבחו זבחים, שלמים לשם פרים. וכך משה חצי אדם, וישם בהגנות, וחצי אדם זרק על המזבח. ויקח ספר הברית, ויקרא באוזני העם, ויאמרו כל אשר דיבר השם, נעשה ונשמע. ויקח משה את הדם, ויזרוק על העם, ויאמר, הנה דם הברית, אשר קראת השם עמכם, על כל הדברים האלה. ורש"י אומר, ויקח משה חצי אדם, מחלקו, מלאך בא וחלקו. דברי התורה האלה ודברי רש"י צריכים הבנה. התורה הקדושה אומרת לנו, שמי חילק את הדם? משה. רש"י מה אומר? בא מלאך וחילק את הדם הזה לשתיים. ומה עשו בדם הזה? חצי מהדם זרקו על בני ישראל, וחצי מהדם זרקו על המזבח. צריך להבין, מדוע צריך לזרוק חצי על המזבח? מדוע צריך לזרוק חצי על העם? מדוע מלאך צריך לבוא, ודווקא מלאך עומד ומחלק את הדם הזה חצי בחצי? והמדרש אומר שהמלאך הזה היה דומה למשה רבנו, ומובא בספרים אחרים שהמלאך הזה זה היה המלאך מטטרון, שהוא בא והוא חילק את זה. כל הדברים האלה רבותינו עריכו והרבו לדבר על זה. אולי בעזרת השם ננסה על פי דברי רבותינו לקצר ולהסביר את כל העניין הזה. ידוע מה שאומרים לנו רבותינו הקדושים על חנוך, והתעלה חנוך את האלוקים ואיננו. מי זה חנוך? חנוך הוא שרו של עולם. מי זה שרו של עולם? שרו של עולם זה שר הפנים של הקדוש ברוך הוא של השמיים. אם כך שואלים המפרשים, הרי שרו של עולם היה בבריאת העולם, ואם אנחנו רוצים לומר שחנוך הוא היה שרו של עולם, הרי חנוך עלה לשמיים רק בשנת 600 וכמה לבריאת העולם. אז איך הוא היה שרו של עולם? הרי שרו של עולם היה בבריאת העולם. מתי שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שרו של עולם היה. וחנוך עלה לשמיים רק בשנת 600 וכמה לבריאת העולם. אז איך חנוך היה בבריאת העולם שרו של עולם? אלא המפרשים מפרשים ואומרים כך, נער הייתי גם זקנתי. על מי נאמר הפסוק הזה? על חנוך. נער הייתי. נער הייתי, מתי שהוא היה בעולם הוא היה נער, אבל גם זקנתי, היה כבכל זקן בשמיים. מהפירוש של הדברים, לכל אדם יש לו שתי כוחות, הנשמה של אדם מחולקת לשתיים, חצי נמצאת בשמיים וחצי נמצאת בארץ. חנוך החצי שלו היה בשמיים, שזה המלאך מתת, והחצי השני שלו היה בארץ, שזה היה חנוך. ומתי שחנוך עלה בשרה השמיים, אז הוא עלה בשלמות ונהיה המלאך מתת בשלמות. אפשר לבאר ולומר כך גם על משה רבנו. משה רבנו התורה הקדושה אומרת, חציו מלמעלה איש אלוקים, חציו מלמטה איש, אדם בשר ודם. משה רבנו חצי קדמי למעלה שלו היה מלאך השם צבקות, חצי למטה היה בן אדם איש.
וכך אנחנו מוצאים שהיה מלכות רשעה שהלכה לבדוק את הקבר של משה רבנו, הרי התורה הקדושה אומרת ואיש לא ידע את מקום קבורתו. היו מלכות רשעה שרצתה ללכת לחפש איפה הקבר של משה. עלו למעלה על הר, מצאו את הקבר, ראו את הקבר למטה. ירדו למטה, ראו את משה, את הקבר של משה למעלה. עמדו למעלה ולמטה, מצאו את הקבר גם למעלה וגם למטה. מה הפירוש של הדברים? משה רבנו היה גם איש אלוקים וגם אדם רגיל. משה רבנו היה מחולק זה וזה ביחד. וזה היה המעלה של משה רבנו, שמשה רבנו היה כמלאך השם צבאות, כמו המלאך מתת. אז על פי זה אפשר לבאר ולומר, מי חצה את הדם? התורה הקדושה אומרת, משה חצה את הדם. רש"י אומר, מלאך חצה את הדם. איך מלאך חצה את הדם? משה רבנו שהיה כמו המלאך מתת, שחציו וחציו היה כמלאך, הוא חצה את הדם שהוא היה כמלאך, כמו מתת, כמו מתת. וכמו שהמדרש אומר שהמלאך היה בדמותו של משה. מה הפירוש בדמותו של משה? מתי שמשה היה כאיש האלוקים, כמלאך החצי של איש האלוקים, הוא חצה את הדם. וזה המעלה הגדולה של האדם, שאדם יודע להתחבר לחצי העליון שלו למעלה, לחצי הרוחני שלו למעלה, ולהיות איש אלוקים ולהיות איש קדוש, ולעלות ולהתעלות ולהגיע לדרגות הגבוהות והגדולות ביותר. וזה המעלה של האדם, ואסור לאדם אף פעם לעצור. תמיד האדם צריך לשאוף ולומר, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי, להגיע לדרגות ולמעלות הגדולות ביותר, לעלות ולהתעלות. ומתי שאדם מדבק בתורה, מדבק בקדושה, הוא מגיע לדרגות הגבוהות ויכול להשיג השגות גדולות. הקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו להצלחה וברכה, ישועה וסייעתא דשמיא הגדולה. פרשת השבוע מתחילה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. ועל זה אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, לא תקרא אל המשפטים אשר תשים לפניהם, אלא אל סדר הגלגולים אשר תשים לפניהם. צריך להבין מה העניין סדר הגלגולים לאלה המשפטים אשר תשים לפניהם. ועוד, התורה הקדושה אומרת שהקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל לשים את כל המשפטים כשולחן ארוך לפני בני ישראל, שכל ההלכות והדינים יהיו כמו שולחן ארוך לפני בני ישראל. צריך להבין מה הפירוש שכל המשפטים והדינים צריכים להיות כשולחן ארוך לפני בני ישראל. אז אולי אפשר לפרש ולומר יסוד גדול. הגמרא במסכת ברכות דף נ"ה אומרת, כל זמן שבית המקדש קיים, מזבח מכפר על ישראל. ועכשיו שולחנו של אדם מכפר עליו. מתי שבית המקדש היה קיים, המזבח היה מכפר על האבונות שהאדם חטא. עכשיו שאין בית המקדש קיים, המזבח מכפר על האבונות של האדם. אז אולי על פי הדברים האלה אפשר לבאר ולומר יסוד גדול. מובא ברבנו רבנו חיים ליטל בשער הכוונות, שבעניין שבת על השולחן. אומר רבנו חיים ויטל שרבנו ארי הקדוש היה מקפיד שמתי שהוא היה יושב לאכול, השולחן שהוא היה אוכל בו היה שולחן עם ארבע רגליים, כמו הדוגמה של השולחן שהיה בבית המקדש שהיה לו ארבע רגליים. ארי הקדוש לא היה יושב על שולחן שיש בו רגל אחת או שתי רגליים או דבר אחר, אלא ארי הקדוש היה יושב רק על שולחן שיש בו ארבע רגליים. למה? כמו בבית המקדש של המזבח היה ארבע רגליים, לשולחן של בית המקדש היה ארבע רגליים, ככה רבנו ארי הקדוש הקפיד לאכול רק על שולחן של ארבע רגליים. וידוע שעל פי הקבלה, הארבע רגליים הם כנגד ארבע אותיות הוויה, י' כ' ו' כ'. כל רגל היא כנגד י' כ' ו' כ'. וידוע שיש לנו ארבע יסודות, שמארבע היסודות האלה כל דבר בעולם קיים, כל דבר בעולם עומד. ומה עם ארבע יסודות? אש, מים, אפר ורוח. אלה ארבע יסודות שכל דבר בעולם בנוי מארבע יסודות האלה. האדם יש בו אש, יש בו רוח, יש בו מים ויש בו אפר. הקיר יש בו אש, רוח, מים, אפר. וארבע יסודות האלה הן נותנות לאדם כוח לטוב ולרע. למשל לטוב, אדם שיש בו ריתחא דאורייתא, אש של תורה, זה מיסוד האש. אדם שיש בו
רצונות לגדול, לעלות בתורה וביראת שמיים, זה מהיסוד של המים. אדם שיש בו ענווה, זה מהיסוד של האפר. אדם שיש בו רצון לדבר דברי תורה, ללמוד דברי תורה, זה מהיסוד של הרוח. ולהפך, לצד של העבירות, זה לצד השני. היסוד של האש, זה גורם לאדם תאווה. תאווה של הריב, של מחלוקת, של התווכח, של גאווה, זה היסוד של האש. היסוד של האפר גורם לאדם עצבות, דיכאון, דכדוך נפש. היסוד של המים גורם לאדם תאווה של הריות, תאוות לא טובות. היסוד של הרוח גורם לאדם לדבר דברים בטלים, גורם לאדם לדבר דברים לא טובים. ומתי שאדם הולך ואוסף את ארבע יסודות האלה, שאמר ביסודות כנגד י' כ' ו' כ', ואוסף ורותם אותם, וקושר אותם בקדושה ובטהרה, ועם היסוד של האש הוא הולך ונלחם על דבר השם, והיסוד של האפר הוא עובד על עצמו להיות ענב, והיסוד של הרוח הוא עובד על עצמו לדבר רק דברי תורה, והיסוד של המים הוא עובד על עצמו רק לרצות רצונות של מצוות ומעשים טובים, אז הוא מייחד ומתקן את היוד כבפקה, ומייחד ומתקן את הארבע רגליים של הכיסא של השולחן, את הארבע רגליים של השולחן, הוא מייחד ומתקן אותם. וכך אנחנו רואים גם במזבח. מתי שהכהן היה מקריב קורבן על גבי המזבח, גם כן היו עושים את הארבע יסודות האלה בדברי הכהן, ומתי שמקריבים את הקורבן. מתי שהיו לוקחים את הקורבן, הייתה יורדת אש מהשמיים. אש מתקן את יסוד האש. המזבח הוא מאפר, אז יש פה יסוד האפר. הדיבור שהכהן מדבר וההתוודות שאדם מתוודה, זה הדיבור, זה הרוח. והמים ששמים על המזבח, הניסוך המים שהם שמים על המזבח, זה יסוד המים. וככה מאחדים את הארבע יסודות האלה, וככה מקריבים את זה קורבן. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, אלה הגלגולים. לתקן את הארבע גלגולים האלה, של הארבע יסודות האלה, לאחד אותם לדבר אחד. וידוע מה שכתוב בספרים הקדושים, שכל אדם חוזר בעולם הזה בשלושה גלגולים. מה הפירוש שלושה גלגולים? הלידה הראשונה שאדם נולד, הוא נולד ביסוד אחד מארבע יסודות, שהיסוד הזה חזק אצלו משלושת היסודות השניים. אם הוא מתקן את עצמו מושלם, אז הוא עולה לשמיים מתוקן מושלם. אבל אם הוא לא ישלים את זה בצורה מושלמת, אז הוא יורד ביסוד השני. ביסוד ההפוך והנגדי ליסוד הראשון שהוא ירד. ואם הוא לא מתקן, אז הוא יורד ביסוד השלישי אחר. וככה שלושה פעמים לתקן את מה שהוא לא תיקן ביסוד הראשון שהוא ירד בו. אם כך יש לאדם שלושה פעמים לתקן את הפעם הראשונה מהיסוד הראשון, אש או מים או חול או אפר או רוח שהוא ירד ולא תיקן, לתקן את זה. אלה הגלגולים אשר תשים לפניהם, על ידי שאדם עובד על ארבע יסודות האלה, את היוד כבפקה, מכניע את יסוד האש, מכניע את יסוד האפר, מכניע את יסוד הרוח, מכניע את יסוד המים, הוא מתקן את הגלגולים, מתקן עולם עם מלכות שדי, מאחד אותם, מקריב אותם, כמו קורבן, הוא מקרב אותם, הוא מקרב את היוד כבפקה, הוא מקרב את הארבע יסודות האלו למקום הגבוה ולמקום הטוב, וכך הוא מביא את עצמו לדרגה ולמקום גדול. קדוש ברוך הוא יושיע את כולנו שנזכה לגאולה ולישועה ולהצלחה ולסיעת הנשמי הגדולה. לכל האהובים והחביבים, בעזרת השם, שהדבר תורה הקדוש הזה יהיה לתועלת ולסיעת הנשמי הגדולה של הכלל והפרט. אנחנו מוצאים בפרשה של פרשת שקלים, וידבר השם אל משה למור, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו לשם, בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. זה ייתנו כל העובר על הפקודים, מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גרה השקל, מחצית השקל תרומה לשם. כל העובר על הפקודים, מבין 20 שנה ומעלה, ייתן תרומת השם. העשיר לא ירבה, והדל לא ימעיט. ממחצית השקל, לתת את תרומת השם, לחפר על נפשותיכם. אולי אפשר לבאר ולומר, על פי דברי רבנו הבני שכר. רבנו הבני שכר אומר יסוד גדול, שידוע שכמו שאומרת הגמרא במסכת יבמות דף סמך ב', אין בן דוד בא עד שיכלו כל הנשמות שבגוף. ורשי פירש על זה,
עד שיכלו כל הנשמות מאוצר הנשמות שבשמיים ששמו גוף. יש בשמיים אוצר, שבאוצר הזה קוראים לו גוף, ששם נמצאים הנשמות. ועד שלא יכלו כל הנשמות במקום הזה, באוצר הזה, שקוראים לו גוף, רק אז בן דוד יבוא, רק אז המשיח יבוא. זה הזמן שהגאולה תהיה, זה הזמן שהמשיח יבוא. ואולי נסתכל ונתעמק עוד בדברי רבנו הבני שכר. הבני שכר מביא את הגמרא במסכת ברכות דף י"ד. אמר רבי יוחנן, הרוצה שיקבל עליו עול מלכות שמיים שלמה, יפנה ויטול ידיו ויניח תפילין, ויקרא קריאת שמע ויתפלל, וזוהי מלכות שמיים שלמה. הבני שכר אומר, מה זה מלכות שמיים? מי שרוצה לקבל עליו עול מלכות שמיים שלמה, מה יעשה? יתאר את עצמו, יטול את ידיו, יניח תפילין, ויקרא קריאת שמע ויתפלל, אז הוא מקבל על עצמו עול מלכות שמיים שלמה. אז הוא מקבל על עצמו עול מלכות שמיים, נהיה שהוא מקבל על עצמו עול מלכות שמיים שלמה. ועכשיו צריכים להבין מה זה עול מלכות שמיים שלמה. ידוע שיש לאדם רמ"ח איברים, אבל כנגד הרמ"ח איברים שיש לאדם למטה, יש גם למעלה בשמיים חצי שני של האדם, שהנשמות של האדם שנמצאים למעלה, לכל אדם יש חצי נשמה שנמצאת למעלה, וברגע שהוא מקדש את עצמו למטה, את הרמ"ח איברים שיש לו, יש למעלה גם רמ"ח איברים כנגד הרמ"ח איברים שלמטה. והרמ"ח איברים שהם למעלה הם קדושים וטהורים, כי הם נמצאים במקום קדוש. אלא מה? האדם למטה בעולם הזה קלקל את הרמ"ח איברים שיש בעולם הזה. אז אם ניקח רמ"ח ועוד רמ"ח ביחד, יוצא מספר מלכות. אז אם אדם רוצה שיהיה עליו עול מלכות שמיים, הוא צריך לתקן את הרמ"ח איברים שלמעלה, שהם מתוקנים. הוא צריך לתקן רק את הרמ"ח איברים שלמטה, שלמעלה כבר הם מתוקנים, הם קדושים, הם טהורים, ונשאר לו לתקן את הרמ"ח איברים שלמטה. אז מי שרוצה לקבל עליו עול מלכות שמיים, צריך לתקן את עצמו, לתאר את עצמו, ולניח תפילין ולקרוא קריאת שמע, ואז מתקן את הרמ"ח איברים שלמטה, ועם אלה שלמטה ושלמעלה כבר הם טהורים, ביחד זה נהיה מלכות, שזה המלכות של הקדוש ברוך הוא, שהוא מתקן את עצמו ומקבל עליו עול מלכות שמיים אמיתית ושלמה וכמו שצריך. וכך מצאנו אצל אברהם אבינו בעקדת יצחק. הקדוש ברוך הוא, מלאך השם, קורא אליו מן השמיים וקורא לו אברהם אברהם. מדוע קורא אברהם אברהם? אברהם אחד למעלה, כבר הוא תיקן את עצמו, זה כבר טהור, זה נמצא למעלה במקום המיוחד שזה נשמר קדוש. ואברהם השני זה כנגד אברהם למטה, של הרמ"ח איברים למטה, שצריך לתקן את עצמו ולסגף את עצמו ולהביא את עצמו לתואר, להיות מושלם לרמ"ח איברים שהם נמצאים למעלה. ועל פי זה יובן מה שאחשוורוש אמר לאסתר המלכה, שתיקח את חצי המלכות. מה זה חצי המלכות? אחשוורוש היה רשע, יותר מאמן רשע, חז"ל אומרים לנו. ומה אומר אחשוורוש לאסתר המלכה? תקחי רק חצי המלכות. איזה חצי המלכות? שלמעלה, שיש לך את זה כבר, את החצי השני, רמ"ח של פה למטה, את זה אני לא רוצה שתקחי. זה תשאירי בתומה, וזה תשאירי במקום לא טוב, וזה תשאירי ביד של הסיטרא אחרא. וזה כל העומק והעניין של מחצית השקל. למה דווקא נותנים מחצית השקל ולא שקל שלם? הרי תמיד בעם ישראל נותנים דבר שלם ולא חצי. למה פה נותנים מחצית השקל? אלא החצי שלנו למעלה הוא כבר שלם וקדוש וטהור. הוא נמצא למעלה טהור. ורמ"ח של הלמעלה זה שלם. ונשאר לנו רק את החצי שלמעלה, את הרמ"ח שלמטה, לתקן את זה. ועל ידי שנתקן את הרמ"ח שלמטה, יצא מלכות שלמה. וזה מה שאנחנו מביאים, מחצית השקל. חצי למעלה שלם. החצי שלמטה, את זה נשאר לנו לתקן. ולכן אנחנו מתקנים את זה בזה שמביאים מחצית השקל. וידוע מה שאומרים רבותינו הקדושים, שקריאה מעוררת את הזמן. מתי שקוראים את הפרשה של מחצית השקל, מעוררים את הזמן כמו שנתנו ממש
מחצית השקל בזמן שבית המקדש קיים. אם כך, כל המהות של מחצית השקל מסמנת לנו סמל גדול, שמה? שיש רמ"ח איברים למעלה בקדושה ובטהרה שהם שלמים ברוממות הנפש ובשלמות גדולה, ויש רמ"ח למטה שביד שלנו לתקן אותם. והמחצית השקל מזכירה לנו ומעוררת לנו שאת החצי שאצלנו למטה עלינו לתקן ולסדר את זה וליישר את זה ולהביא את זה למקום השלם ולמקום הנכון. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לתקן עולם במלכות שדי, ושכל מעשינו יהיה לשם שמיים, ונזכה שמחצית השקל הזאת תהיה בשלמות להשלים את החצי שנמצא בשמיים. ברוכים תהיו. התורה הקדושה אומרת לנו, זה ייתנו כל העובר על הפיקודים, מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גרה השקל, מחצית השקל תרומה לשם. צריך להקשות, הרי כל התורה הקדושה, כל דבר הוא בשלמות. אדם צריך לעשות הכל בשלמות. אדם מברך ברכה, צריך שהדבר יהיה בשלמות. כל דבר זה בשלמות. התורה מצווה ורוצה ומצפה מאדם שיעשה דבר בשלמות. אם כך, מדוע פה התורה הקדושה, המצווה המיוחדת בתורה והיחידה בתורה, שהתורה מצווה אותנו מחצית השקל, חצי שקל. למה לא שלם? למה התורה לא מצווה אותנו להביא שקל שלם? למה צריך מחצית השקל? אלא אולי אפשר לפרש ולומר כך. התורה הקדושה אומרת לנו, לא הביט אבן ביעקב, ולא ראה עמל בישראל, השם אלוקיו עמו, ותורת מלך בו. מה הפירוש של הפסוק הזה בספר במדבר, כ' ג', הפירוש הוא כך. הקדוש ברוך הוא, מתי שהוא מסתכל על הטוב ועל הרע, הקדוש ברוך הוא מסתכל על הטוב, הוא רוצה שהטוב יהיה מושלם, שהמחשבה, הרצון והמעשה יהיה מושלם. אם אדם עשה מעשה, אבל לא חשב מחשבה טובה, אז זה חצי מעשה. אם אדם חשב מחשבה טובה ולא עשה מעשה טוב, זה חצי מעשה גם. ואותו דבר גם לצד השני. הרבה אנשים עושים עבירות, הרבה אנשים עושים דברים לא טובים. אבל גם הרשעים שעושים עבירות, הם עושים עבירות בידיים. הלב שלהם כואב להם, והלב שלהם לא שלם עם שלמות גדולה עם העבירה שהם עשו. וזה מה שדוד המלך אומר בתהילים למתחת. השם נגדך כל תאוותי והנחתי ממך לא נסתרה. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, השם לפניך כל תאוותי, אתה רואה גם את העבירות, את התאווה שלי, אבל אתה גם רואה את ההנחה שלי, את הצער שלי, שזה לא נסתר, כי כל עבירה שאני עושה, כואב לי בלב למה עשיתי אותה. וכך היה אומר רב לוי יצחק מברדיצ'וב, שאף פעם הוא לא ראה מלאך של עבירה שיהודי עשה שהוא שלם, כי תמיד הוא פגום, הוא לא שלם כי חסר לו את השלמות של הלב. אם כך, למה צריכים להביא מחצית השקל ולא שקל שלם? כי מחצית השקל מסמן. אם עשית מעשה בידיים ולא כיוונת את הלב, תתקן מהר את הלב. אם עשית בלב מצווה ולא עשית בידיים, מהר תתקן ותעשה גם בידיים. שלמות צריכה להיות הלב והמעשים. שתי הדברים האלה, הקדוש ברוך הוא רוצה גם את הלב וגם את המעשים ביחד. לכן התורה הקדושה מצווה את האדם מחצית השקל, חצי. אתה תבדוק מה לא שלם אצלך. הלב, תשלים מהר את החצי של הלב. מה לא שלם אצלך? מעשים, תשלים מהר את החצי השני שאצלך את המעשים, ואז יהיה מושלם לפני הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יזכה אותנו לעלות ולהתעלות ולזכות לגאולה שלמה בקרוב. לכל האהובים והחביבים, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ישועה ושמחה והצלחה וסייעתא דשמיא הגדולה. פרשת השבוע זה פרשת שקלים, מהפרשות החשובות ביותר שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל. ידוע מה שאומרים רבותינו הקדושים, שהקריאה מעוררת את הזמן. מתי שאנחנו קוראים את פרשת שקלים, אנחנו מקיימים כמו שבזמן שבית המקדש היה קיים היו נותנים את מחצית השקל, כך אנחנו מקיימים על ידי הקריה כנתינת מחצית השקל. אז אולי אפשר לבאר ולומר, מובא במדרש תנחומה, אמר רבי מאיר, כמין מטבע של אש הוציא הקדוש ברוך הוא מתחת כיסא הכבוד והראה למשה רבנו. מתי שהקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו על מחצית השקל, הקדוש ברוך הוא יראה למשה רבנו את מחצית השקל. ואיך יראה לו? הקדוש ברוך הוא הוציא מתחת כיסא הכבוד כמין מטבע של אש, כמין מחצית השקל מטבע של אש,
והראה למשה רבנו ואמר לו, כזה תביאו מחצית השקל. אז צריך להקשות קושיה חזקה. למה הקדוש ברוך הוא היה צריך להוציא מתחת כיסא הכבוד מטבע של אש, מחצית השקל מאש מתחת כיסא הכבוד, ולהראות למשה רבנו? וכי חסר בארץ מטבעות, להראות למשה רבנו מטבע, איך מטבע נראה? למה צריך להוציא מתחת כיסא הכבוד מחצית השקל מאש ולהראות למשה רבנו? אלא אולי אפשר לבאר ולומר יסוד גדול. יש גמרא במסכת עירובין דף י"ג, שמילא המחלוקת בית שמאי ובית הלל, האם נוח לאדם שנברא או נוח לאדם שלא נברא. הגמרא אומרת שנתיים וחצי נחלקו בית שמאי ובית הלל, האם יותר טוב שנברנו לעולם או שלא נברנו לעולם. אחרי שנתיים וחצי שחלקו, נמנו וגמרו, הם החליטו ואמרו שטוב לו שלא נברא לעולם. ועכשיו שנברא לעולם, יפשפש במעשיו. יותר טוב לאדם שלא נברא לעולם, משום שיש יותר סיכוי שאדם יחטא ויעשה עבירות, אבל בכל אופן, בגלל שנולדנו ואנחנו כבר בעולם, אז האדם יפשפש במעשיו. ולמה? יש לאדם סכנה יותר לחטוא מאשר לעשות מצווה. כי יש רמח מצוות עשה, ויש שסה מצוות לא תעשה. והסיכון לחטוא בשסה מצוות לא תעשה, הוא גדול מהרמח מצוות עשה שאנחנו יכולים לקיים. אז לכן נמנו וגמרו שנוח לו שלא נברא, ועכשיו שנברא יפשפש במעשיו. אז אולי אפשר לבאר ולומר את כל דברי הגמרא הזאת על פי יסוד גדול. יש גמרא במסכת ברכות דף למדבט שאומרת, חסידים ראשונים היו שוהים שעה לפני התפילה ושעה אחרי התפילה. חסידים הראשונים, לפני שהיו באים להתפלל לפני תפילת שחרית, היו באים לבית הכנסת שעה, מתכוננים לתפילה, מתפללים, ואחרי התפילה עוד שעה מתעכבים בתפילה. ככה בשחרית, ככה במנחה, ככה בערבית. שואלים המפרשים, מלא שעה לפני התפילה להתכונן לתפילה, טוב, עיקון נקראת אלוקיך ישראל, זה מובן, שהם באים שעה לפני התפילה להתכונן. אבל שעה אחרי התפילה בשביל מה לבזבז את הזמן? למה צריך שעה אחרי התפילה לבוא לבית הכנסת ולהישאר בבית הכנסת עוד שעה אחרי שחרית, עוד שעה אחרי מנחה, עוד שעה אחרי ערבית? זה שלוש שעות שנראים שהולכים לשווא. בשביל מה היו צריכים שלוש שעות האלה לבוא ולהתעכב עוד בבית הכנסת? שעה לפני, אני מבין, מתכוננים לשחרית, למנחה, לערבית. אבל שעה אחרי כל תפילה עוד שלוש שעות בשביל מה? אלא אפשר לפרש ולומר, מובא ברבותינו הקדושים, הבוחר בשירי זמרה. אומרים רבותינו, מה הפירוש הבוחר בשירי זמרה? אל תקרא שירי זמרה, אלא שיעורי זמרה. מה זה שיעורי זמרה? מתי שאדם עושה מצווה, ואחרי שהוא עושה את המצווה הוא מצטער, אולי לא עשיתי אותה כל כך טוב, אולי חסרתי, אולי לא השלמתי, אולי הייתי יכול לעשות אותה יותר טוב. השיריים של המצווה, השיריים של הדברים. מתי שאדם גומר את המצווה ויש שיריים שהוא מצטער על השיריים, אולי הוא לא עשה טוב, אולי הוא לא התנהג טוב, אולי היה חסר, אולי הוא התפלל ולא התפלל כמו שצריך, אולי הוא היה יכול להתפלל יותר טוב, אולי הוא היה יכול ללמוד יותר טוב, אולי הוא היה יכול לתת צדקה יותר טוב, הוא מצטער על זה. הקדוש ברוך הוא בוחר בשירי זמרה, בשיריים, שאדם עם השיריים האלה מצטער על מה שעשה, אולי לא עשה מושלם, הקדוש ברוך הוא בוחר בזה ושמח בזה, ויש כוח גדול לשיריים האלה, לא פחות מהמצווה עצמה, ואפילו אולי במעלה גדולה מאוד שאין כדוגמתה. ולכן הצדיקים והחסידים היו באים שעה לפני התפילה, מתכוננים לתפילה. שעה של התפילה, ואחר כן, השעה שהיו נשארים, זאת היא השעה של שירי זמרה, של השיריים של הזמרה, השיריים של המצווה שעושים חשבון נפש, אולי לא קימו את המצווה כמו שצריך, אולי לא השלימו אותה כמו שצריך, אלה השיריים שהם היו מצטערים, אולי הם לא עשו את המצווה ואת הדבר כמו שצריך. ולכן השיריים האלה, הם מתקנים את כל הדברים והם משלימים את הכל. ולכן התורה הקדושה אומרת, נמנו וגמרו, עכשיו שנברא אדם משמש במעשיו. מה פירוש משמש? למה לא אמרו עכשיו שנברא יישב ילמד תורה? אלא מתי שהוא ימשש במעשיו וזה יהיה שירי זמרה, אז זה יתקן את כל התפילה, יתקן את כל המצוות, יתקן את הכל. כי גם אם הוא עשה מצווה ולא ישלים אותה, אבל יש לו עוגמת נפש ויש לו שירי מצווה, השיריים של המצווה זה מעלה שכר יותר מהמצווה עצמה ויותר מכל דבר. ולכן
התורה הקדושה אומרת שנתיים וחצי נחלקו בית שמאי ובית הלל. האם נוח לו לאדם שנברא או לא נברא? נמנו וגמו, נוח לו שלא נברא. עכשיו שנברא ימשש במעשיו. לא אמרו עכשיו שנברא ילמד תורה, אלא ימשש, כי על ידי המישוש זה שירי זמרה. ולשירי זמרה יש כוח גדול ביותר, שאדם יושב ומצטער וחושב, אולי לא עשיתי מספיק, אולי לא עשיתי מושלם, ולזה יש מעלה גדולה ביותר. ואיפה השירי מצווה אלה נמצאים? נמצאים מתחת כיסא הכבוד. הקדוש ברוך הוא לוקח את הערעורים האלה שאדם מערער, אולי הוא טעה, אולי הוא לא עשה טוב, הקדוש ברוך הוא לוקח אותם ושם אותם מתחת כיסא הכבוד. וזה מה שיראה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו מחצית השקל. מחצית השקל מתחת כיסא הכבוד, מחצית של אש. כי זה אש, הדבר הזה של השירי מצווה זה אש, והאש הזה יראה אותו משה, הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שזה מחצית השקל. מה אנחנו עושים במחצית השקל? לוקחים את החצי של השירי מצווה, שיריים של המצווה, ואת זה לוקחים ואוספים, ועם זה זה הכוח להינצל ולהתחיל את הזמן החדש שמתחיל מניסן, זה הכוח של השירי מצווה של מחצית השקל, שזה מחצית השקל של אש מתחת כיסא הכבוד, את זה לוקחים. לכן אדם צריך לדעת, עשית מצווה אשריך, אחרי שעשית מצווה תעשה חשבון נפש, אולי לא היית מושלמת, והחשבון נפש שאתה עושה אולי לא היית מושלמת, יש לזה כוח ושכר גדול ומעלה גדולה ושכר עצום, ויש לזה כוח גדול, וזה מחצית השקל שהקדוש ברוך הוא יראה למשה, ואת זה אנחנו אוספים בזמן הזה, להורות את זה לפני הקדוש ברוך הוא ולהראות לו שילמד רחמים עלינו ויושיע אותנו וירומם אותנו ויעזור לנו. ברוכים תהיו. השבת הקרובה זה שבת שקלים, וידוע שהמעלה של שבת שקלים היא מעלה גבוהה ומעלה רמה ביותר. ושוב נחזור ונאמר, רבותינו הקדושים אומרים שכל פעם שאדם קורא את פרשת שקלים, מעלה עליו הכתוב כמו שקיים את מצוות שקלים. הקריאה מעוררת את הזמן. על ידי הקריאה של פרשת שקלים בתורה, כמו שאדם נתן את השקלים בזמן שבית המקדש היה קיים. אולי אפשר לבאר קצת ולחזק ולהתחזק בעניין של כל העניין של מחצית השקל. יש נועם אלימלך, רבנו נועם אלימלך אומר דבר יסוד גדול שכל יהודי צריך לשים אותו מול עיניו כל הימים. הנועם אלימלך אומר שבימות החול העבודה היא עבודה מיראה. כל עבודה שאדם עובד בימי החול היא צריכה להיות עבודה מיראה, מפחד מהקדוש ברוך הוא, יראה. ובשבת העבודה שאדם צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, זה צריך להיות מאהבה. יום חול זה עבודת השם מיראה מפחד. ובשבת קודש עבודת השם צריכה להיות מאהבה, שאדם צריך לאהוב את הקדוש ברוך הוא. וממשיך הנועם אלימלך ואומר שאדם צריך לקשור את היראה של יום חול ואת האהבה של שבת קודש ולעשות את זה ביחד כמקשה אחת. אי אפשר לעבוד את השם ולעלות ולהתעלות רק מעבודה של יראה לבד של ימות החול, וגם אי אפשר לעבוד את השם ולעלות ולהתעלות רק מעבודה של אהבת השם לבד, אלא צריך לקשור את היראה ואת האהבה ביחד, וככה לעלות לדרגה גבוהה שיש ביחד יראה ויאהבה ביחד קשורים אחד עם השני. וזה מה שכתוב בתורה, ששת ימים תעבודון, לעבוד שש ימים עבודה מיראה, עבודה מלשון שאדם עובד מיראה, מלשון יראה. אבל בשבת זה דבר של הקדוש ברוך הוא, בשבת זה דבר של אהבה, שאדם עובד את הקדוש ברוך הוא מאהבה. וזה דברי בעל הנועם אלימלך. המגיד ממזריץ' אומר, המגיד הגדול ממזריץ' אומר, שלקיים מצוות אהבה ויראה, בלי יראה ואהבה אדם לא יכול לעלות למעלה. שאדם צריך גם את האהבה וגם את היראה בכדי לעלות את התורה שלו ולעלות את עבודת השם שלו למעלה. ואדם צריך לעבוד עבודה חזקה ביראה בכדי שהעבודה שלו של אהבה של שבת תוכל לעלות לפני הקדוש ברוך הוא ותוכל להגיע לדרגה גבוהה ביותר. וממשיך המגיד ממזריץ' ואומר, שש ימים תעבודון, שש ימים שאדם עובד כל השבוע עבודה קשה, הוא עובד
עובד ותורח להשיג את אהבת השם, את עבודת השם ביראה. ובשבת הקדוש ברוך הוא נותן לו את המתנה של שבת, שזה אהבה, שזה בא לו מבחינת מתנה. אם כך, שש ימים עובדים עבודה קשה ועבודת היראה, ובשבת הקדוש ברוך הוא נותן לאדם את השבת, את האהבה בשבת, בתורת מתנה, לא בתורת עבודה, כמו שש ימים שאדם עובד קשה, אלא הקדוש ברוך הוא נותן לו את זה בתורת מתנה. ועל פי זה אפשר לבאר ולומר מה שאומרים לנו, מה שאומרת לנו התורה הקדושה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה, מראש מקדם נסוחה. מה פירוש מקדם? ידוע שביום חול בששת ימי המעשה יש קדם שעות. קוף, מם, דלת שעות יש בששת ימי המעשה. אז לקראת שבת, לקראת שבת קודש, אז צריכים להשיג את עבודת השם מאהבה. אדם לפני כן צריך לכו ונלכה, צריך ללכת ולעבוד ולהשתדל בקדם שעות האלה, שאז יהיה לו את ההשפעה של שבת קודש, כי אם מקור הברכה תוכל לבוא לו הברכה של אהבה על ידי הקדם שעות של ששת ימי המעשה, שהוא עובד מיראה, שהוא יוכל לזכות לאהבת השם בשבת קודש. על פי זה מבארים רבותינו הקדושים ואומרים, מחצית השקל, שקל ראשי תיבות, שבתון קודש לשם. שקל הראשי תיבות שלו זה שבתון קודש לשם. אז אם כך, חצי מהשקל זה ימי חול שאדם עובד עבודה קשה בשביל להשיג יראה, והוא משתדל בשביל להשיג את היראה. והחצי השני של השקל זה מה שהוא מקבל מתנה מהקדוש ברוך הוא בתורת אהבה בשבת קודש. אם כך, כל השבוע כולו אדם עובד את הקדוש ברוך הוא ביראה, זה החצי שקל. והחצי השני של השקל שזה בשבת קודש מקבלים, שזה האש שהקדוש ברוך הוא יראה למשה מתחת כיסא הכבוד, זה של שבת קודש שמקבלים באהבה מהקדוש ברוך הוא במתנה בלי תרחה. אם כך, זה כל הסוד של מחצית השקל. חצי שבוע עבודת השם ביראה, שבת קודש זה הזמן המיוחד שמקבלים את החצי השני באהבה, שזה מקבלים במתנה. וידוע שאי אפשר להגיע לעבודת השם עליונה ונשגבה בלי שיש אהבה ויראה ביחד, ואת זה משיגים על ידי קדם שעות של ששת ימי השבוע של עבודה קשה, ואז מקבלים לקראת שבת לכו ונלכה, מקבלים את האור, את המתנה של אהבה, והקדוש ברוך הוא את אהבת השם מקבלים את זה בתורת מתנה. הקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו לישועה, לברכה, לשמחה ולהצלחה ולסייעתא הדשמיא הגדולה. פרשת השבוע זה פרשת שקלים, שהמעלה והגדולה של הפרשה הזו גדולה ביותר. אולי אפשר לחזק ולומר יסוד גדול. אומר רבנו הבעל שם טוב, שמי שרוצה לקיים מצווה מסוימת מהתורה הקדושה, ויש לו קושי לעשות את המצווה הזו, היצר הרע מתגבר עליו ומקשה עליו ולא נותן לו יכולת לקיים את המצווה. אז מביא רבנו הבעל שם טוב סגולה, איך לקל את היצר הרע לקיים את המצווה, ואומר הבעל שם טוב כך, האדם ילך למקום איפה שהתורה הקדושה מצווה אותנו את המצווה הזו, ויקרא מתוך התורה את הציווי של המצווה, ואז ייטש הכוח של היצר הרע, ולא יהיה ליצר הרע כוח להפריע לו לקיים את אותו מצווה. משום שהכוח של קריאת המצווה בתורה הוא מתיש את הכוח של היצר הרע, ומביא הבעל שם טוב ראיה לזה ממה שכתוב בפסוק, בערב תאכלו מצות. מה פירוש בערב תאכלו מצות? בערב תאכלו מצות זה מצווה שהתורה מצווה אותנו בערב לאכול מצות, אבל גם זה הבטחה שהקדוש ברוך הוא מבטיח, אם קוראים את זה בערב תאכלו מצות, שזה נותן לאדם כוח בערב לאכול מצות. או לא תאכלו כל נבלה, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לא לאכול כל נבלה, ומי שקורא את זה, אז הכוח של התורה לא תאכלו כל נבלה מתיש את הכוח של האדם, שלא יהיה לו יצר הרע לאכול באף נבלה. וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, בראתי יצר הרע, הקדוש ברוך הוא ברא את היצר הרע, והקדוש ברוך הוא מצד שני ברא את התורה תבלין ליצר הרע, שהתורה תהיה תבלין לתיש את כוחו של היצר הרע. מתי שאדם קורא את התורה ולומד את התורה, היא מתישה את כוחו של היצר הרע ומורידה את הכוח של היצר הרע.
וזה מה שאנחנו רואים בפרשת משפטים. ובכל אשר אמרתי אליכם תשמרו, בכל המצוות שאמרתי אליכם בתורה תזכרו להישמר מהיצר הרע. כי רק עצם האמירה של הדבר, זה מוריד את האדם, מוריד לאדם את היצר הרע, שהיצר הרע לא יהיה לו כוח להתיש את האדם ולהחטיא את האדם בעבירה. וזה מה שהתורה הקדושה אומרת. אחד דיבר אלוקים, שתיים זו שמענו. ברגע שאדם אומר את דברי הקדוש ברוך הוא וקורא את זה בתורה, זה מוריד את הכוח של היצר הרע, מתיש את הכוח של היצר הרע, ואין ליצר הרע כוח. אם כך, זה מחצית השקל. יש חצי שזה מהקדוש ברוך הוא שקורא. קוראים את זה בתורה, ואחרי שקוראים את זה בתורה, זה מוריד את הכוח של היצר הרע, ואז יש לאדם כוח לעמוד ולקיים את התורה כמו שצריך. אם כך כל אחד ישים מול עינינו, מתי שרוצים לקיים מצווה מהתורה, ויש יצר הרע שמפריע לאדם לקיים את אותו מצווה, יקרא את המצווה הזאת בתורה בפנים. ובראתי יצרה, בוראתי לו תורת תבלין, זה מתיש את כוחו של היצר הרע, ואז האדם יכול להכניע ולנצח את היצר הרע. ברחב יצר. רבותינו אומרים לנו שמשה רבנו התקשה במחצית השקל. משה רבנו לא ידע איך צריכה להיות מחצית השקל. מעשה הקדוש ברוך הוא הוציא מחצית השקל מתחת כיסא הכבוד והראה למשה רבנו. צריך להקשות, וכי הקדוש ברוך הוא מחזיק מתחת כיסא הכבוד מחצית השקל. הקדוש ברוך הוא מחזיק כסף מתחת כיסא הכבוד. הכסף נמצא בעולם. מה הקדוש ברוך הוא צריך להוציא מתחת כיסא הכבוד? כסף ולתת להראות למשה רבנו מה זה מחצית השקל. אלא אדם צריך לדעת יסוד גדול. יש הרבה אנשים שעושים עבירות ואחר כך נותנים צדקה. והם חושבים שהצדקה זה יהיה כפרת עוונות על העבירות שהם עושים. צריך לדעת שצדקה לא מחבה עבירה. אם עשית עבירה, הצדקה שנתת זה לא מים שמחבים את העבירה. אבל אם עשית תשובה על העבירה שעשית ונתת צדקה, אותו צדקה גדולה תשובה שמגיעה עד כיסא הכבוד. אדם שעושה צדקה יחד עם תשובה, אז התשובה הזאת עם הצדקה מגיעה עד כיסא הכבוד, ועד מתחת כיסא הכבוד יש שם כסף של אנשים שנתנו צדקה בזמן שעשו תשובה, וזה הגיע עד כיסא הכבוד. אבל צדקה שנותנים בשביל לחבות עבירה, היא לא עושה את התיקון הזה ולא מגיעה עד כיסא הכבוד. אבל תשובה וצדקה שנותנים ביחד גדולה ומגיעה עד כיסא הכבוד. כזאת צדקה שמישהו עשה תשובה והעלה אותה עד כיסא הכבוד, משם לקח הקדוש ברוך הוא והראה למשה רבנו את מחצית השקל. לכן צריך להיזהר זהירות גדולה ביותר. שאדם עושה תשובה ונותן צדקה, הוא מעלה את זה עד כיסא הכבוד. שאדם עושה עבירה ונותן צדקה וחושב שזה יחבא את את האש של העבירה, זה לא עולה לכיסא הכבוד. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לעלות ולהתעלות לאור גדול ונשיג השגות גדולות בתורה וביראת שמיים.